שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נכיר תנאי מספיק ללכסון. מספיק, אבל לא הכרחי. בואו נתחיל. תחילה נזכר בתיאוריה. יש לנו v מרחב וקטורי מעל לשדה f, ממימד n, יש לנו t מ-v ל-v אופרטור לינארי, ויש לנו a מטריצה ריבועית, n על n, עם איברים בשדה f. בואו נזכר בכל המושגים, גם ל-t וגם ל-a. אז יש לנו ההגדרה. tv שווה l1v כשv שונה מ-0 ולמדה 1 בשדה, וקטור עצמי עם ערך עצמי מתאים, איך זה ייראה במטריצה? נכון, a u שווה l1 כש u כש-u שונה מ-0 ולמדה 1 בשדה. מרחב עצמי בריבוי גיאומטרי, עבור אופרטור יש לנו המרחב העצמי מוכל ב-v, המימד שלו שזה הריבוי הגיאומטרי של הערך העצמי, זה n פחות הדרגה. של מטריצה מייצגת לפי s פחות למדא 1 i והוא תמיד גדול שווה ל-1. איך כל זה נראה במטריצה? נכון. המרחב העצמי מוכל ב-Fn, המימד שלו, ואומר הריבוי הגיאומטרי של למדא 1, זה n פחות הדרגה של a מינוס למדא 1 i וגם פה תמיד גדול או שווה מ-1. מה הפולינום האופייני? פולינום אופייני עבור אופרטור זה למדא id, כלומר, אופרטור הזהות פחות t דטרמיננטה, זה כמובן רק סימון. איך מחשבים? עושים דטרמיננטה של lmda i פחות ts, כאשר i זו מטריצת היחידה, ו ts זו מטריצה מייצגת לפי בסיס s כלשהו. ובמטריצות זה נראה f l שווה לדטרמיננט של I מינוס a. מה ההגדרה של לכסון? עבור אופרטור זה קיים בסיס s כך ש-TS אלכסונית, עבור מטריצה A דומה למטריצה אלכסונית. משפטי לכסון של אם ורק אם, הכרחי ומספיק, הנה מה ראינו. קיים בסיס של V המורכב מווקטורים עצמיים, קיים בסיס של FN המורכב מווקטורים עצמיים. סכום ריבועים גיאומטרים שווה ל-N, מי זה N? -N המימד של V. סכום ריבועים גיאומטרים שווה ל-N, מי זה N? -N המימד של FN. ולכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי, וכאן זה נראה במטריצה בדיוק אותו דבר. שימו לב, אלה שלושה משפטי אם ורקים. תילחסין, אם ורקים, תילחסין, אם ורקים, תילחסין, אם ורקים, וכנ"ל עבורי. בשיעור הזה, אה, עוד משהו שראינו, זה סכום כל עין הערכים העצמיים שווה להיקבע, והמכפלה שלהם שווה לדטרמיננטה. ושימו לב, בשיעור הזה אנחנו נכיר תנאי מספיק ללכסון, אבל לא הכרחי. כלומר, מספיק שתראו שזה קורה, T או A לחסינים. אבל T או A לחסינים לא אומר שהתנאי מתקיים. זהירות. אז הנה המשפט. נוסח א', כמובן עבור אופרטור, V מרחב וקטורי ממימד N, מעל לשדה F, T מביא v ל-V, אופרטור לינארי. אם ל-T יש N ערכים עצמיים שונים ב-F, אז T לחסין. שימו לב, אם אז זה קורה, אז T לחסין. זה קורה, מספיק, בשביל ש-T יהיה לחסין. איך זה ייראה במטריצה? A מטריצה ריבועית עם איברים בשדה F, מסדר N על N. אם ל-A יש N ערכים עצמיים שונים ב-F, אז A לחסינה. שוב, אותו דבר. בואו נוכיח, נוכיח עבור T, למרות שלכתוב T או לכתוב A יוצא במקרה הזה בדיוק אותו דבר. אז שימו לב, נתון של-T יש N ערכים עצמיים שונים ב-F. מאחר ומעלת הפולינום היא N, הרי שהריבוי האלגברי של כל ערך עצמי הוא 1. המעלה היא N, יש לנו N ערכים עצמיים שונים, זה אומר שכל אחד מופיע בריבוי אלגברי 1. לכן גם הריבוי הגיאומטרי הוא אחד. זוכרים? כשהריבוי האלגברי הוא אחד, הגיאומטרי אוטומטית הוא אחד. רגע, אם כך, לכל ערך עצמי מתקיים ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. שווה לאחד. ולכן, t לחסין. זהו, זה מסיים את כל ההוכחה. מאוד פשוט. אבל, זה הירות. ההפך לא נכון. ושוב, מה זה אומר ההפך לא נכון? ההפך לא נכון פירושו אם t לחסין לא נובע שיש לו אין ערכים עצמיים שונים. זה הירוץ. מיד נראה דוגמה. נתחיל מהדוגמה הזו. הנה מטריצה A, 1, 9, 3, 0, 5, 3, 0, 0, 3, ממשית מסדר 3 על 3. אנחנו רואים שזו מטריצה משולשת עליונה, ולכן הערכים העצמיים שלה הם אברי האלכסון. 1, 5, 3. רגע, בגלל שאיברי האלכסון שונים זה מזה, אז יש ל-A שלושה ערכים עצמיים שונים. אם כך, מה המשפט שלנו אומר? היא אומר ש-A לחסינה. יש לי שלושה ערכים עצמיים שונים, A לחסינה. כמובן שבמטריצות משולשות לא צריך להתאמץ בשביל למצוא את הערכים העצמיים, הם פשוט איברי האלכסון. עכשיו, בואו נראה שההפך באמת לא נכון. כלומר, מה זה אומר? בואו נמצא A לחסינה, אבל שלא ינבע שהערכים עצמיים שונים זה מזה. ניקח מטריצה אלכסינה והערכים העצמיים שלה לא יהיו שונים זה מזה. טוב, כל מטריצה אלכסונית היא לחסינה כי היא דומה לעצמה. אז פשוט נדגים עם מטריצה אלכסונית. ואיזה מטריצה אלכסונית נבחר? נכון, נבחר מטריצה אלכסונית שבאלכסון שלה יש מספרים זהים. למשל, בואו ניקח את I מטריצת היחידה מסדר גדול מאחד. אז מה יש לנו שם? הערך העצמי היחיד שקיים הוא אחד, כי מטריצה אלכסונית אם אחד עם באלכסון וזהו. אבל הריבוי האלגברי יוצא n, הוא לא יוצא אחד, אבל אי לחסינה. אם כך מצאנו דוגמה לכך שהמטריצה היא לחסינה, אבל הריבועים האלגבריים של הערכים העצמיים לא בהכרח אחד. שימו לב שגם אם פה היינו בוחרים לקחת במקום חמש לכתוב שלוש, היינו רואים ערכים עצמיים, שהם לא בריבוי אלגברי אחד, אבל עדיין זה לא היה אומר שהיא לחסינה. היינו עדיין צריכים לבדוק את הריבוי הגיאומטרי כדי לקבוע לחסון. אם ניקח מטריצה אלכסונית, נדע בוודאות שהיא כבר לחסינה, ולא נצטרך לבדוק לחסון. לכן לא עבדנו עם מטריצה משולשת, אלא עבדנו עם מטריצה אלכסונית. משולשת מיוחדת, אלכסונית. בואו נראה עוד דוגמה. יש לנו A מטריצה ממשית. לא הפיכה, זה נתון, עם ערך עצמי למדא 1 שונה מ-0. אהה, נתנו לי מטריצה ממשית 3 על שלוש, שהיא לא הפיכה, וגם שיש לה איזשהו ערך עצמי למדא 1 שונה מ-0. זה נתון. עכשיו אמרו לי, הראו שאם העיקבה של A 0, אז A לחסינה. יש לנו כמה נתונים על A, ומזה מבקשים מאיתנו להשיג ש-A לחסינה. אז בואו ננתח את מה שיש. אז הנה הוכחה לזה. אני יודעת ש-a לא הפיכה. זוכרים? a לא הפיכה, אם ורק אם, 0 הוא ערך עצמי של a, ולכן ערך עצמי 1 חייב להיות 0. רגע, אבל אני יודעת שיש לי עוד ערך עצמי ל1 שהוא לא 0, אז יש לנו כבר שני ערכים, אבל הסדר של a הוא 3, לכן הפולינום האופייני יהיה ממעלה 3, ולכן יש ל-a ערך עצמי נוסף, בואו נקרא לו למדה 2. אם כך, מי הם הערכים העצמיים? 0, למדה 1 שהוא לא 0 ולמדה 2. עכשיו, שימו לב, נתון שהיקבע היא 0. וראינו שסכום כל הערכים העצמיים של ה שווה ליקבע. לכן, כשנחבר את הערך העצמי 0 ועוד הערך העצמי אחד, ועוד ה למדה 1 ועוד הערך העצמי למדה 2, נקבל את היקבע, והיקבע נתון שהיא אפס. רגע, אם כך, מה זה אומר? נכון, זה אומר שלמדה 2, הערך העצמי הנוסף, חייב להיות שווה למינוס למדה 1. אז בואו נראה מה יש לנו כאן. יש לנו כאן מטריצה A מסדר 3 שלוש עם שלושה ערכים עצמי, עצמיים שונים. למדה 1, מינוס למדה ו-0. רגע, איך אני יודעת שלמדה 1 ומינוס למדה 1 שונים זה מזה? 아, כי אם הם שווים, למדה אחד הוא אפס, אבל נתון שלא, ולכן a היא מסדר שלוש על שלוש עם שלושה ערכים עצמיים שונים. מה זה אומר? נכון, זה אומר לפי המשפט שלנו ש-A לחסינה. בואו נראה את סעיף ב'. האם ההפך נכון? כלומר, מה יהיה ההפך של מה שכתוב באלף? הנתון נתון בכל מקרה, ש מטריצה מסדר שלוש על שלוש, לא הפיכה עם ערך עצמי, למדה אחד שונה מ-0, זה הנתון. זו לא הטענה, אלא נתונים. הטענה אומרת, יקבע 0, אז לחסינה. לכן ההפך של א' אומר, לחסינה, אז יקבע 0. בואו נכתוב את זה. לחסינה, אז יקבע 0. נכון או לא נכון? מה אתם חושבים? אני מקווה שאתם חושבים שזה לא נכון, והנה דוגמה. הנה A. ברור לנו ש-A הזאת לא הפיכה. למה? הדרגה היא כבר מדורגת, והדרגה היא 2, 3 על 3, לא הפיכה. או, אפשר לראות, משולשת עליונה, ולכן הערכים העצמיים הם איברי אלכסון. 1, 5, 0. אה, 0 ערך עצמי היא לא הפיכה. כל מיני דרכים לנמק ש-A לא הפיכה. אז יש לנו A לא הפיכה, מתאים. יש לה ערך עצמי למדה 1 שונה מ-0, נכון? הנה, 1 הוא ערך עצמי שונה מ-0. גם 9, 5, סליחה, הוא ערך עצמי שונה מ-0. יש ל-A לא הפיכה ערך עצמי שונה מ-0. האם נובע אם כך שהיגבה היא 0? לא. <laughs> היגבה יוצאת 6, לא 0, ולכן ההפך של טענה א' לא נכון. קיבלנו שטרייס A שונה מ-0, לכן זה לא נכון. טוב, הנה דוגמה מספר 3. יש לנו מטריצה ממשית, בעלת פולינום אופייני, למדה בשמינית מינוס 1. זה הפולינום האופייני של מה שואלים אותנו? בסעיף הראשון שואלים אותנו, האם A לחסינה מעל R. המטריצה שלנו ממשית, אנחנו רוצים לשאול אם היא לחסינה מעל הממשיים. מה אתם חושבים? קודם כל, שימו לב לפולינום האופייני, למדא בשמינית מינוס אחד. הפולינום הוא ממעלה שמונה, ולכן A מסדר שמונה. שמונה על שמונה. רגע, אבל כמה ערכים עצמיים ממשיים יהיו? ל-a, אם זה הפולינום האופייני, השורשים הממשיים, מי הם? נכון, רק אחד ומינוס אחד. כלומר, ל-a יש רק שני ערכים עצמיים ממשיים. שאר השורשים של הפולינום הם לא ממשיים, לכן לא כל השורשים של הפולינום האופייני נמצאים ב-r, ולכן a לא לחסינה מעל a. ויש שורשים. לא ממשיים לפולינום. לכן, מאחר ולא כל השורשים, כלומר, לא כל הערכים העצמיים, נמצאים בשדה שלנו R, הרי ש-A לא לחסינה מעלה. A לא לחסינה מעלה. רגע, אבל השורשים של הפולינום הזה, כולם נמצאים ב-C. לגיטימי אם כך לשאול. האם A לחסינה מעל C? כלומר, A תהיה מטריצה ממשית, אבל נסתכל עליה כמטריצה ב-מעל C. ב-c8 על 8. האם אז היא לחסינה? אה, בואו נראה הפעם. הפעם יש לנו שורשי הפולינום האופייני הם שמונה שורשי היחידה מסדר 8. צריך לפתור למדה בשמינית מינוס 1 שווה ל-0, והוא אומר שלמדא שווה לשורש שמיני של 1. שמונה שורשי היחידה מסדר 8. רגע, מה אנחנו יודעים על שורשי היחידה מסדר N כללי? אנחנו יודעים שאלו שמונה מספרים שונים זה מזה שנמצאים ב-C. כל השורשים של מספר מרוכב הם שונים זה מזה. לכן שורשי היחידה הם שמונה מספרים שונים זה מזה. אם כך, ל-A יש N שווה 8, ערכים עצמיים שונים זה מזה במרוכבים. ולכן A לחסינה מעל המרוכבים. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא.